שלום לכולכם, אני קורא את, מיד את החמישי של פרשת וישלח. בת תצא, דינה בת לאה אשר ילדה ליעקב לראות בבנות הארץ, יערותה שכם מן חמור, אחיו נשיא הארץ, ויקח אותה וישכב אותה ויעניה, ותדבק נפשו בדינה בת יעקב, יאהב את הנערה וידבר לב הנערה, ויאמר שכם אל חמור אביו לאמור, אכלי את הילדה הזאת לאישה, ויעקב שמע, כי תימא דינה ביתו, ובניו היו את מקניהו בשדה, וחריש יעקב עד בואם, ויצא חמור אבי שכם אל יעקב לדבר איתו, ובני יעקב באו מן השדה כשומם, והתעצבו האנשים, וייחר להם מאוד, כי נבלה עשה בישראל, לשכב את בת יעקב, וכן לא יעשה, דבר חמור איתם, למור שכם בני, חשקה נפשו בביתכם, תנונה אותה, לא לאישה, והתחתנו אותנו, בנותיכם תתנו לנו, ואת נותינו תחו לכם, איתנו תשבו, והארץ תהיה לפניכם, שבו שחרוה, ויחזו בה, ואומר שכם אל אביה ולחיה, נצחן בעיניכם אשר תאמרו אליי, הן הרבו עליי מאוד מוהר ומתן, ואתנה כאשר תאמרו אליי, ותנו לי את הנערה לאישה, ויאנו בני יעקב, את שכם את חמור אביו, ומרמה וידברו אשר תימי, את דינה אחותם, ויאמרו עליהם, לא נוכל לעשות הדבר הזה, לתת את אחותינו לאיש אשר לא עולה, כי חרפה היא לנו, אך בזאת נאות לכם, אם תהיו חמונו לאמול לכם, כל זכר נתנו את בנותיכם, היינו לכם ואת בנותיכם ניקח לנו וישבנו איתכם והיינו לעם אחד ואם לא תשמעו אלינו להימול ולקחנו את בתינו והלכנו והתבו דבריהם בעיני חמור ובעיני שכם בן חמור ויחרנה לעשות הדבר כי חפץ בבת יעקב והוא נכבד מכל בית אביו ויבוא חמור ושכם בנו אל שער עירם וידברו אל אנשי עירם לימור האנשים האלה שלימים הם איתנו ישו בארץ וישחרו אותה והארץ הנה הרחבת ידיים לפניהם את בנותם ניקח לנו לנשים ואת בנותינו ניתן להם אך לזאת נאותו לנו, האנשים לשבת איתם להיות לעם אחד, וימול לנו כל זכר כאשר הם נימולים, מקנה וקניינה וכל בינתם עלו לנו, הם אך נאות עליהם וישבו איתנו, וישמו אל חמור ואל שכם בנו, כל יוצאי שערי רוב, וימולו כל זכר, כל יוצאי שערי רוב, ביום השלישי ביותם כואבים, ויקחו שתי בני יעקב, שמעון ולוי, אחי בינה איש חרבו, ויבואו על העיר, בטח ויהרגו כל זכר, חמור ושכם בנו, הרגו לפי חרב, ויקחו את בינה, מבית שכם ויצאו בני יעקב, באו על החללים, ויבוזו העיר אשר תימאו אחותם, את צונם ואת בקרם ואת חמוריהם, ואת אשר בעיר ואת אשר בשדה לקחו, ואת כל חילם, את כל טפם ואת נשיהם שבו ויבוזו, ואת כל אשר בבית, ואומר יעקב אל שמעון ואל לוי, בחרתם אותי להבאישני ויושב הארץ, בכנעני ובפריזי, ואני מתי מספר, ונאספו עליי ויקוני, ונשמדתי אני וביתי, ויאמרו, החזונה יעשה את אחותינו, ויאמר אלוהים אל יעקב, קום על לבית אלו שב שם, ועשי שם מזבח, לאל הנראה אליך, בבורכך מפני עשיו אחיך, ויאמר יעקב ביתו ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי הנכר שבתוככם, ויתארו, והחליפו שמלותיכם, ונקומנה לבית אל, ועשה שם מזבח לאל, העונה אותי ביום צרתי, ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי, ויתנו אל יעקב, את אלוהי הנכר, אשר בידם את הנזמים אשר באוזניהם, ויתמונותו עם יעקב, תחת האלה אשר עם שכם, ויסעו, היא חיטת אלוהים, על הערים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב, ויבוא יעקב לוזה, אשר בארץ כנען, היא בית אל, ובכל העם אשר עמו, ובין שם מזבח, ויקרא למקום אל בית אל,
שם, נגלו אליו האלוהים בבורחו מפני אחיו, ותעמוד דבורה מנקד רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל, תחת אלון, ויקרא שמו אלון בחוץ, ויירא אלוהים אל יעקב עוד בבוא מפדן ארם ויברך אותו, ויאמר לו אלוהים שמך יעקב לא יתרי, שמך עוד יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל, ויאמר לו אלוהים, אני אל שדי פרר וגוי וקל גוי, וקל גויים יהיה ממך ומלאכים מחלציך יצאו. טוב, היה לנו כאן קטע ארוך קצת, נשתדל, ננסה לפחות לקצר קצת את הדרוש. כן. טוב, זה מתחיל מ"ותצא דינה". לפני כן היה כתוב, אתמול קראנו, שויבוא יעקב שלם עיר שכם. יש אומרים שהכוונה לכפר סלם שסמוך לשכם. אבל לפי הפשט, שלם, יעקב בא שלם. הוא כבר התרפא והסתדר לגמרי עם עשיו, אבל כידוע, כף ירך יעקב, יש פגם בזרעו, ולכן לא יוכלו בני ישראל את גיד הנשה, גם הברית, וכאן זה בא לידי ביטוי בפעם הראשונה, בדינה, זרעו, כן, שעדיין אינו שלם, כמו שראינו לעניין הסוכות, שאצל יעקב זה כבר בית וקביעות, אבל למקנה הוא עשה סוכות דירת הרי. כן? ייתכן גם ליומוז שכתוב שלם, שלם זה בעצם מילה לכאורה שלמה, אבל היא חסרה וו משלום. שלום זה יותר מאשר שלם, ומצאנו בפנחס, זה אליהו, הנני נותן לו את בריתי שלום, וכותבים בספר תורה את הוו פתועה. חזל דורשים מה שדורשים על פי ההלכה, אבל הדרשנים מקשרים את זה עם הוו שיעקב לקח מאליהו, שאומר עזרו ברית, את הוו של אליהו, שכתוב חמישה או שישה מקומות אליה, יעקב כתוב מלא וו בשישה מקומות, זה פיקדון שיעקב לוקח מאליהו, עד שאליהו יודע, שישראל הם שומרי הברית. בכל אופן רואים ששלום ואף קטוע, אז גם בשלם יש משהו שעדיין קטוע, ועוד לא ברור שכל ישראל הם באמת שומרי הברית. על כל פנים כאן יש לנו סיפור של, של גם בזרע יעקב, כן, וכן לא יעשה. יש מושג ידוע שהודי נהפך עליי למשחית, הפסוק הזה כתוב אצל שר יוון, דניאל, כשהוא ראה את שר יוון בא, אז הוא מאוד נבהל דניאל, והודי נהפך עליי למשחית. וזה רומז לגזירות היוונים. אחרי שתרגמו את התורה, דור קודם ליוונית, והמלך מאוד, היוונית, מלמי, מאוד התפעל מהם, וכיבדם כבוד גדול, גום השבעים, אז כעבור דור, חצי דור, אז הם אמרו, רגע, אם אנחנו כל כך מתעלים ממכם ומבינים את תורתכם, למה שלא נהיה לעם אחד? זה חדר לליבות הרבה מישראל, וככה שהמשפיע, הוד זה רגליים, משפיעים, עלול להפוך למשחית, ואז יהיה הודין את חלי למשחית. ולכן אריזל אומר שמתתיהו תיתן את ההוד, ולכן תקנו על הניסים בהודעה. בכל אופן, לענייננו, אז כנראה שגם דינה, שהייתה בטח מאוד יפה, והיא יצאה לראות בבנות הארץ, אבל אולי גם להיראות ולהשפיע עליהם מיופיה ומתכונותיה, מידותיה התרומיות, אז היא גם כן נתפסה איזשהו מקום, וכן, ונתמאה. חזל קושרים את זה ללאה, ותצא לאה לקראתו, יצאנית, בת יצאנית הם אומרים, כן? ויכול להיות שבאמת גם בלאה יש משהו, הרי באמת היו אומרים הגדולה לגדול, שלאה שייכת לעשיו,
בסופו של דבר היא ניתנה ליעקב, כלומר לעשיו שביעקב, יעקב הוא לקח את חלקו של עשיו, בכוח זה הוא לקח את לאה. אבל בכל זאת יש משהו בלאה שקשור לעשיו. זה די ביטוי בדינה, שבאמת לפי חזל הייתה צריכה להינתן לעשיו. יעקב היה צריך להבין שהיא תיקונו של עשיו, אם הוא היה נותן אותה לעשיו, זה היה בטח עוזר לקדם את הגאולה. אבל יעקב לא רצה, הוא רוצה לא להתעסק עם עשיו, כן, אני כן, לא רוצה שתשאיר אצלי אנשים, אני לא רוצה ללכת איתך, תלך לדרכך עד לעתיד לבוא. מה שקרה במקום זה, שהיא נלקחה לכנעני. האם זה יותר טוב? פשטות זה יותר גרוע מאשר עשיו, אבל ייתכן שבראש של יעקב זה לאו דווקא. ייתכן שיעקב, הרי כתוב והחריש יעקב עד בועם, ואחר כך הוא כועס עליהם, לאבישני ביושב הארץ, ייתכן שיעקב בדיעבד היה מסכים למה שקרה. ייתכן שדינה בעצמה, אף על פי שהיה תחילת באונס, כמו שהרמב"ן אומר כאן, אבל ייתכן שהיה סופה ברצון, כתוב אחר כך שהיא לא רצתה לצאת מבית שכם, עד ששמעון נשבע לה שיסענה, איזשהו מקום היא נדבקה שם. ואולי זה הפירוש נטמעה, וגם הכזונה יעשה את אחותינו. לכאורה זונה זה קשור לרצון, זה לאו דווקא ביטוי של אונס. והוא טמע אותה, כלומר שהוא גרם שגם כן תרגיש קשורה לשם, וזאת בגלל שבאמת שכם שבטח היה בו ניצוץ כלשהו, והמקובלים מדברים על והארץ הנה רחבת ידיים, לפניכם, זה ראשי תיבות רבי חנינה בן טרדיון, שגם הוא נלקח להריגה וביתו נלקחה לזנות, עד שרב מאיר הציל אותה. על כל פנים, יש איזה קשר, יש איזה ניצוץ, לא סתם דווקא נפשו, מסתם היו לו כמה שהוא רצה, אבל דווקא נפשו, הוא הבין שכאן יש משהו אחר, משהו שונה לגמרי, וכנראה באיזשהו מקום, הוא לא יכול בלי, עד שהוא מוכן אפילו למול, ולמול את כל אנשי העיר, בשביל נפשו שדווקא מדינה, כן? בכל אופן, הוד זה גם לשון הודעה. יש כאן ויכוח בין יעקב לבניו, כמו שראינו, שייתכן שיעקב בדיעבד, היה מוכן איכשהו להשלים עם מה שקרה, בפרט שהוא רואה ששכם הוא, יש בו משהו, ולא בסתם דווקא נפשו. אבל בניו כמובן שמקנאים על קדושת ישראל, כל המושג נקמה שייך לבנה והגבורה והוד. בכל אופן, בסופו של דבר, מי צודק? כן, בדרך כלל בציבור הדתי-לאומי, אז כן, מגנים מאוד את שכם, ויעקב בעצמו בסוף ימיו, הוא אומר, באפם הרגו איש, אומנם הוא לא אומר בפירוש, אבל כנראה שהכוונה מעשה שכם, אבל כאן בפרשה לכאורה, יעקב מודה להם, או נאלץ להודות להם, קודם כל בגלל שהכתוב נותן להם את המילה האחרונה, החזונה יעשה את אחותינו, וזה יעקב חושש, אין, אחרתם אותי לאבישני ביושב הארץ, בכנעני ובפריזי, ונאספו עליי ועיקוני, ונשמדתי אני וביתי, והפסוק ממשיך ומעיד שלא קרה, החששות של יעקב, רב עשיו, והיא חיטת אלוקים על הערים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. זאת אומרת שנתבדו החששות שלו, אגב, הרבה הוא מאוד מאוד בעד הסיפור הזה, והוא תמיד הדגיש שלוי, כמו כדברי חזל, איש חרבו היה באותו זמן בן 13, זה מראה שעיקר הבר מצווה, שיש לך חוש לקנא על קדושת ישראל. בכל אופן, לרבה אין שום בעיות עם הסיפור שלהם, ובאיזשהו מקום, ודאי ש... נטייה, הדברים לכאורה נוטים. אמנם יעקב עדיין מחזיק בליבו משהו עליהם. ייתכן מאוד, יעקב, הוא אומר, הפסוק אומר, ולא רדפו
יעקב אומר לעצמו, יופי שלא רדפו, אבל למה בעצם, אילולי אתם, הם היו רודפים אחריי לקבל ממני השפעה, הם היו רוצים לשמוע מה יש לי לומר להם, עכשיו הם עומדים ככה בשקט, לא מייזים, אבל הם כמובן גם לא מוכנים לקבל מאיתנו שום השפעה, ואולי ייתכן אחרת, היה יכול להיות אחרת, ככה זה אולי בראש של יעקב. בכל אופן, צריך לזכור דרך אגב שדינה הוחלפה ביוסף. יוסף הוא סתנו של עשיו, ובאיזשהו מקום גם דינה חוזרת ליוסף, בכך ששמעון נשבע לדינה שישאנה, ונולדה אסנת, כנראה שהיא נולדה משכם, והיא נישאה בסופו של דבר, היא התגלגלה בדרך אלה למצרים, וניסית ליוסף, כמו שמסופר דברי חז"ל, אז ככה שהמעגל נסגר בסופו של דבר, אבל איך שלא יהיה, יש לנו כאן סיפור קשה, של דינים שנהפכים למשחית, ויש לזה איזשהו תיקון בסופו של דבר, אבל שכם זה מקום מועד לפורענות, אף על פי שהיא עיר הברית אצל יהושע, אברהם גם כן מתחיל משכם ועובר לבית אל, וגם כאן הקדוש ברוך הוא אומר ליעקב, אתה מאחר את הנדר שנדרת בבית אל, קום עלי בית אל, יושב שם ועשה שם מזבח, יעקב מנקה את כל המחנה משמץ עבודה זרה שאולי קיים, רמב"ן אומר שבעצם זה עבודה זרה מבוטלת, אבל בכל זאת צריך לנקות ולטהר את המקום, ויעקב מקבל גילוי וברכה, בסוף הברכה הקדוש ברוך הוא מודה, הוא מודה למלאך, יכול הודיה מצד הקדוש ברוך הוא, שאכן שמו ישראל, מעכשיו הוא לא צריך לעקוב ולבוא בעקיפין, אלא הוא יכול לבוא להתמודד חזיתית, אף על פי שעם עשיו הוא השתחווה וכו' וכו', בכל זאת יש בו משהו כבר שיכול להיות חזיתי, ולכן אתה מסיים, מלאכים מחלציך יצאו. שם ישראל הוא שם המלכות. יום טוב וסוף שבוע, טוב לכולכם.